בסדר, הכל בסדר. יופי. תודה רבה בינתיים. ביי ביי. אמרנו כבר שהשיח ברשת הוא, ולא רק ברשת, הוא קיצוני ובלתי נסבל. מתברר שאיומים על חייו ממש של עיתונאי ננה 10 בעקבות ביקורת שכתב על אלבומו החדש של יעל גולן. דודי פטימר, שלום, מבקר המוזיקה שלנו. שלום, יעל, צהריים טובים. שלום. מה כבר כתבת שהביאה לך איומים על חייך? קודם כל כתבתי שלדעתי זה לא האלבום הכי טוב של אייל, ואישית אני מאוד אוהב את השירים שלו בכללי, וזה אלבום שלדעתי לא נציג אותו במיטבו, וכתבתי שמלא בי את התהייה אם הוא עדיין מלך. זה לא קשור לזה שאני מעריך אותו או לא מעריך אותו. במסגרת ביקורת, במסגרת ביקורת אומנותית, לגיטימי לחלוטין, ומה לשון האיומים שקיבלת בתגובה? תראי, טוקבקים יש מפה עד אינסוף, זה לא בעיה, זה רגילים לזה. איומים, קיבלתי מכתב שבו רשום שיהרגו אותי שאני מת השבוע, ושאייל גולן המלך, ו-SMS שיאנסו אותי וירצחו אותי, וכל מיני אימויים כאלה, אימו לך ילדים, היינו רוצחים אותם, דברים כאלה, כאילו נוראים, שחרגו מגבול הטעם הטוב של להתקיל, לתת חוות דעת על ביקורת. יש לך ילדים? לא, אני רווק. אבל אם היו לי, זה היה מדהיג האמת. זה מדהיג גם ככה, כשמאיימים אליך שירצחו אותך וינסו אותך, זה, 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 זה מדהיג גם ככה. השאלה כמה זה באמת מדהיג, או שזה רק מכוער בעיניך. אתה פנית למשטרה? האמת שזה... האמת שזה יותר, לפני שאני מגיע למשטרה, זה יותר מכוער ויותר מקומם מאשר מפחיד. אתה לא באמת פוחד. כן, זה לא אמור להגיע לפסים כאלה בכלל. ולגבי המשטרה, אז אנחנו מאתרים, ננה 10 ואני פנינו אליהם, ואיתרנו חלק מה-IP, מהכתובות של האנשים, חלק חסויים שעדיין אפשר להגיע. הצלחתם, המשטרה הצליחה להגיע ל-IP של כמה מהאנשים. שכתבו את הדברים. שתיים, ובפייסבוק זה חופשי, את יודעת, בפייסבוק אפשר כן. לראות את השם של משפחה של אנשים שזה לא קשור. כן. מה עושה המשטרה עם זהות האנשים שהגיע אליהם? האם היא עושה משהו או לא? האמת שהם אמרו שזה בטיפול, אני לא התעמקתי עדיין. לא היה לי זמן להתעמק בזה. כן, טוב, תגיד, זה יהיה חג שמח ומפחיד בשבילך, או ש... שמח, מפחיד לא, למה ככה? כן. יודעת, זה, בימינו בתקשורת זה אחרי יום, יומיים כבר, החדשות האלה זה חדשות של אתמול, וכבר עוברים הלאה. כן, לגמרי, תגיד עוד רגע אחד לפני שאנחנו עוברים הלאה, בואו, צריך למען הצדק להגיד, לא מדובר באנשיו של יעל גולן, בטח לא באנשים שמייצגים אותו, אלא במעריצים שמעריצים, שאיבדו את הבלמים ואת הגבולות. זה כבר קרה לך בעבר? כן, קשר. רק טוקבקים, אבל לא באופן כזה קיצוני. זאת אומרת, איומים ברמה הזאת זה פעם ראשונה. פעם ראשונה, כן, לגמרי. כן, אבל אני שמחה לשמוע שאתה לא ממש נבהל, ושיהיה לך חג שמח, דודי פטימר. חג שמח, כן, תודה. מבקר המוזיקה של ננה 10, תודה רבה. כמה הודעות ואנחנו נהיה עם עניינים אחרים.